אמרתי לה, אם את לא רוצה, אז זה לא צריך. בסדר. את לא חייבת להצביע, אני בטקס נבחרי הילדים. אבל כדאי שכן תצביע, בגלל שמגיע לנו, כי עבדנו קשה. נכון, נכון, נכון. וגם אם תצביע לנו, אולי תקבלי צמידים של הבנים והבנות. אם תצביע לנדחפים, בטקס נבחרי הילדים. שלום לכולם, אני לא מאמין שזה הפרק האחרון של העונה של שוברי גלים. מה קרה לניקו? מה קרה לניקו? אין לי מושג. תשמע, נראה לי, היא נהייתה מכשפה חולת נפש. אנחנו נצטרך לחכות לחלק השני של העונה כדי לדעת. תשמע, אני ממש מקווה שהמועדון לא יישרף באמת. טוב, תראה, בוא נעצור את זה ופשוט נמתין, אוקיי? ברכות והצדעות הצופים, מה שלומכם ומה שלומכן? איזה יום יפה בחוץ, גם שמש. גם רוח טובה, אפשר לשחק כדורגל, אבל עדיף שתישארו בבית, תראו נדחפים, כי היום יש לנו תוכנית מטורפת לכל הראש, ספר להם נאוריי, ספר להם. היום בתוכנית תתארח פה דודה של תובל שפיר האחד והיחיד, ותספר לנו סודים כמוסים על תובל שלנו, וגם עיר מכאן שמאחוריי ולא שומע, ימשיך לחפש אחר אמא מחליפה, אחרי שקצת נמאס לו מהאמא שלו, ולא פחות חשוב, תום באום יהיה כאן עם שתי מתמודדות חדשות ותחרות הכי מצחיק בארץ, וגם נחשוף את כל הפרטים של הגמר הגדול של אותה תחרות הכי מצחיק בארץ המתקרבת. נאוריי, אתה מדבר לעניין, וכל מה שאמרת אמת, אמת צרופה היא. השבוע אנחנו מסיימים את החלק הראשון של התחרות ושל החופש הגדול. וזה אומר שאנחנו מגיעים לסי, נקודת סי, הגמר הגדול של התחרות שלנו יערך פה ממש בעוד יומיים, ביום רביעי. הגמר הגדול עוד יומיים ביום רביעי. הורידו את אפליקציית ערוץ הילדים ותוכלו להצביע בתחרות שמתחילה ממש עוד מעט. אבל קודם כל, נאוריי, אין תוכנית שהיא בלי בלעדיות. נכון, בלעדיות זה שם המשחק. כי אם למתחרים יש את זה, אז זה לא מעניין. אנחנו רוצים להביא לכם משהו שיש רק אצלנו. ומה יש לנו שאין לאף אחד אחר? שיער פנים, ציפורן שחורה. פשפשים? לא. פשפשים? רעיון בלעדים, הכוכבים של הבנים והבנות. אז קבלו את כתב השטח שלנו, שאול לוריה, בפינת הסלפי. תפס את כוכבי הבנים והבנות לשיחת צפופה, והפעם אלין שהודחה ונועה שעדיין צורדת. רוצים לדעת מה הן עושות בקיץ? בואו ונראה. אני חייב להוציא את זה. שלום, אנחנו נמצאים כאן בפינת הסלפי, איתי, אנוכי, שאול לוריה, אנחנו נמצאים עם... אלין. ו... נועה. מה התוכנית? הבנים והבנות. איך החופש הגדול עד עכשיו? מוצלח, ממש כיף. כן? החופש הגדול כיף? כן, ממש. מה אתן עושות? ים, בריכה וקניון. ים, בריכה וקניון. ומה הטיפים שלכם לילדים בבית? שילכו לים, בריכה וקניון. צופים בבית, ים, בריכה וקניון. תגידו לי, מה זה סלפי בעיניכן? סלפי לפי דעתי זה משקף כאילו את החיים שלך ומה שאתה עושה, וזה מביא אותך לידי ביטוי, ונגיד אני רגדנית, אז אני מעלה פרטני של ריקוד, זה כאילו מאפיין אותי. זה לידע אנשים מה אתה עושה, מה תחום העניין שלך, כדי שיכירו אותך. מעניין. ואתם חושבות שיש משמעות לסלפי? ברור, בטח. כן, מה המשמעות? אוי, בנות! בנות כמה אתן? אני בת 16, אני בת 16. ואיך החוויה שלכם מהבנים והבנות? מה? אני אישית, זה... איך אני אסביר את זה? למדתי הרבה דברים על עצמי. תעלו סלפי עם החברה הכי טובה שלכם, תגור השטג נדחפים, ואולי גם הפינה שלכם תתפרסם אותך. נהדר. אני רוצה שנספור עד 2 ו-10 שמיניות, ותגידו איתי סלפי. אחת, שתיים, 10 שמיניות, סלפי! וואי, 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 וואי. אוי, שתי הבנות האלה לימדו אותי כל כך הרבה על החיים. כל כך צעירות, אבל כל כך הרבה חוכמת חיים, ובאמת, אני מאוד מאוד הושפעתי מהן בהמשך הדרך. תשמע, אני לא יודע אם שמעת, אבל יצא לי גרפס, וזה מרוב שכואב לי בצד. כל כך כואב לי בצד, נורא. מה, למה? מרוב צחוק כואב לך? אני לא יודע, אני לא יודע, אני לא מרגיש טוב. ירמי, תתאושש ומהר, זה לא יום להרגיש בו רע. למה, נהוריי? מדוע זה לא יום להרגיש בו רע? אני שמח ששאלת. בוא אני אספר לך למה דווקא היום הוא יום כל כך מיוחד. בפינה שלנו... הלוואי שעכשיו תהיה פינת מה קורה היום. לא, רק מה קורה היום. משמיים כמו המן בארץ מצרים, נפלה לנו פינת מה קורה היום. יש קרטון, אתה רוצה? דבי? כן. תגיד, ירמי. כן. אתה אוהב להעיף קרטונים? אני אוהב אותם וגם אותך. והאם אתה אוהב לצחוק? כן, כן, אבל לפעמים אני צוחק כל כך חזק שבאמת כבר המשקפיים שלי נשברות בתוך עצמם.
וואו, אוקיי. אז אם אתה אוהב לצחוק, כי זה מה שאמרת בתחילת המשפט, ואני מקשיב רק לתחילת משפטים, אז בטח אתה תשמח לדעת שאחד מהמצחיקנים הגדולים ביותר בישראל, מריאנו אידלמן, הקומיקאי האהוב והמוכשר מארץ נהדרת, חוגג היום יום הולדת. יא אללה, מזל טוב, מריאנו, איך אני אוהב אותו. הוא עושה את ביי ביי נתניהו כל כך טוב בארץ נהדרת. נכון, הוא קומיקאי. שרה אשתי. הוא קומיקאי ושחקן מאוד מוכשר, הוא נולד בארגנטינה, כמו קוקו אנטריקוקו שלנו, ועלה עם משפחתו ארצה בגיל 7. מריאנו פרץ לראשונה כשהתחיל לעשות סטנדאפ עם אלי פיניש, ומשם ההצלחה גדלה וגדלה, והרבה אגב לא יודעים את זה, זה ככה... ככה משהו שאני אספר לכם בבלעדיות, אם כבר דיברנו על בלעדיות, שלי ולמריאנו הייתה הופעה משותפת פעם של סטנדאפ ומוזיקה, משהו מדהים, זה היה נקרא נהוריאנו. לא יכול להיות, תראה, תוכיח. בוא תראו, הנה, זו תמונה מפה, תראה, היינו מאוד צעירים. בוא נה, אתה נראה פה טוב, נהוריי. כן, ואחרי זה הוא הכיר את אלי פיניש, מה אני אגיד לכם, הם הצליחו בגדול, ואני לא מקנה. טוב, אתה פתח את המופע משלך. נכון, נהוריי ונוריאל. זה מופע שלי עם עצמי. מופע מצחיק מאוד. תלכו לראות, מופע מאוד מצחיק. תודה. אבל אל תתבאס, כי באמת יש לך את המופע שלך, נהוריי ונוריאל, ויש לך אותי, נהוריי, לנצח נצחים. אז יופי. לכל החיים, וואו. וכל הזמנים. אוקיי. דרך אגב, זה לא סתם יום שמח, זה יום מאוד מאוד שמח, כי היום זה יום הולדת רשמית של הארנב האהוב עליי ביותר בעולם, בגז בני. הארנב המצויר בגז בני. הוא ממש נולד ב-1940, הוא הופיע לראשונה בקולנוע בתור בגז בני. הדמות האגדית של בגז בני. למי שלא מכיר בגז בני, אז קודם כל כדאי לכם להכיר ומהר. אמרנו מלא בגז בני. נכון, הדמות הזאת התפתחה מעבודה משותפת של 6 יוצרים, והיא הופיעה בסרטים המצוירים של לוני טונס. לוני טונס זה המתחרים הכי גדולים של וולט דיסני, מאז ומתמיד, אוקיי? ומיקי מאוס, אתם מכירים? תכירו גם בגז בני. האנימטר שהמציא אותו, הכינוי שלו היה בגז. אז בגלל שהוא צייר ציור של ארנב ולמטה כתב ארנב, אז מישהו שינה את זה לארנב של בגז, ואז יצא בגז בני, ומכאן הלך שמו. איזה יופי, זה מזכיר לי שפעם הייתה דמות אנימציה עליי, כן. בארתור של חולד, כן. וקראו לה... ארמיז חולד. כן. ארמיז חולד, והיא כן. והיא הייתה דמות שלא כל כך אהבו, והיא לא נבחרה בטקס נבחרי הילדים, והיא ירדה בעריכה, אבל מזל שאתם תצביעו לתוכנית נדחפים כתוכנית השנה, ולנדחפים כמצחיקני השנה. אני ישבתי כל הסוף שבוע, לחצתי. לחצתי. אבל תקשיב, גם אתם יכולים להצביע לנו. אגב, אנחנו לא מקבלים כסף, אל תדאגו, זה רק, תצביעו לנו רק בשביל שנהנה. הכבוד, בשביל הכבוד. תשמעו, בגז בני שחוגג היום יום הולדת, יש לנו פה בבלעדיות את הסרט הראשון אי פעם שלו. עכשיו, זה סרט שהוא לא נראה כל כך טוב, ומאז זה רק הלך והשתפר, אבל משום מה גם הסרט הראשון שלו היה בצבע, למרות שכשבגז בני התחיל, אז עדיין היה קולנוע רק בשחור לבן. אבל איכשהו הסרט הראשון שלו בצבע, ואנחנו השגנו אותו, ואנחנו מגישים לכם את הסרט הראשון של בגז בני. מה קורה, דוק? שלום, אני הצייד אלמר פאוד. אני צייר ארנבים. מזל שזאת לא עונת הארנבים. זהו כן עונת הארנבים, אני צייד אותך. לא, זה עונת הברווזים. ארנבים. ברווזים. ארנבים. ברווזים. ארנבים ברווזים, ארנבים ברווזים. שלום, אני דפי דק הברווז. דפי, מה קורה, דק? אתה ידעת שזאת עונת הברווזים? ארנבים. ארנבים וברווזים, אני ארוג את שניכם. לא, ברווזים. לא, ארנבים, צוט. טוב, נהיה לי משעמם, אני הולך למסעדה טובה, אני אקנה לי אולי איזה סטייק בגריל. אלמר פוד. ארנבים. ברווזים, דוק. סתם, אנחנו חברים. הסכם שלום. היי, ארתור. יפה מאוד, איזה סרטון אדיר. מאוד מאוד יפה. תשמע, הרבה מהצופים לא מבינים מי אנחנו נדחפים ומה אנחנו רוצים. נכון, לפעמים גם אני לא מבין מה אני רוצה מעצמי, ולפעמים גם אומרים לנו שאנחנו מוזרים מאוד. אבל הם לא מבינים שלמרות החזות שלנו, אנחנו אנשים רגילים לגמרי, בדיוק כמוכם, שאוהבים לעשות שטויות, לאכול ממתקים ולשמוע מוזיקה, ממש כמו כולם, ולהצביע לעצמנו בטקס נבחרי הילדים. תצביעו לנו.
אוקיי, הרבה שואלים אותנו על גיא פירסט שמופיע אותנו כאן, שהוא מפליץ מהידיים, זוכרים את הפינה הזאת? אני לא יודע לעשות את זה. אז שואלים אותי, האם זה אפקט שהוספנו בעריכה של פלוצים? לא. התשובה היא לא, גיא פירסט באמת מפליץ מאוד מאוד טוב מהידיים. הוא לא איתנו כאן היום, אבל מה שכן נמצא זה הסדרה החדשה שלו, משפחת הפליץ. במשפחת הפליץ, גיא פירסט שלנו, אנחנו מציגים את העולם המסתורי והאפל של גיא, שבו הוא רוצה להקים להקה. אז הוא מקים ביחד עם האח שלו, יותם פליץ, ומה שאתם צריכים לדעת זה שהם גרים בחורשה, ושהם מחפשים להקים להקה, ונתקלים בכל מיני אנשים מעולם המטל. מהו המטל? סגנון מוזיקלי שבתוך הרוקנדרול. כדאי להכיר, בגז בני ומטל. פרק 2 של משפחת פליץ, אנחנו יושבים. תהנו. גיא ויותם, הם גיא ויותם. האחד הוא ארוך, השני מטומטם. יותם על הגיטרה, וגיא מפליץ. ביחד הם שרים, במצב הפליץ. הלו, מה זה, מטאליקה? מה, אתם ילדים? זה לא טרו בכלל. מה עם פנטרה? מה עם ריפים? מה, אתם פוזרים? זה לא מטל בכלל. בטח שזה מטל. זה מטאליקה. איך זה לא יהיה מטל? כן, מטל. מטאליקה. מטאליקה. מטל. איקה. מטל. איקה. מטאליקה. אתם סתם פוזאיסטים. אתם לא טרו. מה כן מטל? דראל סק מטבעות? מה זה טרו? מה זה טרו? תמוד, אני דראל סק מטבעות. תן לי איזה פנטרה, תן לי משהו כבד, כבד, כבד. אבל דראל, מטל זה לא רובד אחד. יש הרבה רבדים במטל. מטל זה הרבה רבדים. קצת פלורליזם, קצת רבדים. אין רבד אחד, יש הרבה רבדים. הרבה רובדים. גיא, הוא לא ילמד בחיים. הוא מבין רק רובד אחד. בוא נגן לו משהו מהרובד שהוא מבין. טוב, בסדר. ועוד. לך, אתה מדבר אליי? קה! פוד! לך, אתה מדבר אליי? אתה מדבר אליי? לך הביתה, ילד. ילד של בית. טאליקה. טאליקה. אמריקה. רוקנרול, אה? רוקנרול! עכשיו לך הביתה, איש רובד. רגע, רגע. סיכנתם אותי עם כל הרבדים שלכם. אחי, מהי רובד איזי או רובד? מטל זה אח יקר. מה יותר מטל מפנטרה? זה לא מה פחות, זה לא מה יותר. לא כל מטל צריך להיות מטל עם נמר. אחי, מטל? מטל צריך להיות כבד. כמו המנוע של הארלי דיווידסון שלי. אה, כן? מי הבחורה המסתורית הזאת שתופיע בפרק הבא של משפחת פליץ? האם היא גם מתוך משפחת פליץ? האם רק מפריעה למשפחת פליץ? או אולי מתוך גם וגם? בפרק הבא של משפחת פליץ נגלה את הכל. תראה, נאוריי, אני רוצה להגיד לך משהו מאוד חשוב. כן. אתה אולי חשבת שיש הרבה כוכבים בישראל, ואתה צדקת, יש את שחר חסון, יש את שחר הכוכבי טניס, שחר פאר. נכון. ויש גם את תובל שפיר. אבל הוא רק אחד יש. רק אחד. תובל שפיר יש רק אחד. הוא יחיד במינו בעולם כולו. תדע לך, מצאו עכשיו, זה ברצינות, מצאו ביקום עוד כדור הארץ נוסף. ואין בו אף אחד, אין בו חיים. וגם אם היה בו, לא היה עוד תובל שפיר. תובל שפיר יש רק אחד. רק אחד. אבל מה אנחנו יודעים על תובל? האם אנחנו יכולים באמת לאהוב בן אדם רק על סמך העבודה שלו, על הקריירת המשחק שלו? ברור, כי זה מה שהבן אדם עושה, זה מה שהכי חשוב. לא החיצוניות. נכון. לא, מה עם קצת מידע עליו, מה עם קצת רכילות עליו? אנחנו רוצים מידע פנימי, ואנחנו הצלחנו להשיג פה מידע מהכי קרוב שאפשר אליו, הדודה שלו, דודה של תובל שפיר, מגיעה אלינו לאולפן, ותספר לנו על הסודות הכמוסים של תובל, ואולי תעזור לנו לענות על השאלה, למה קוראים לו תובל? קבלו את דודה של תובל שפיר, מלי שפיר! וואו! הלן! היי! וואו, איזה ריח טוב! שלום, מלי! אהלן! שלום, מלי, אני פשוט... יש לי דודה, אז אני לא יכולה לתת לך נשיקה, יש לי דודה שלי. וואו. היי. אני רוצה, אם היה אפשר להביא ריח במצלמה, כי כשהדודה מלי נכנסה, זה כאילו חנות פסמים התפוצצה פה. ריח טוב. תפסיקו, באמת. התפוצצה במידה.
ממש בטוב טעם. תודה לכם, תודה. גשם של... קודם כל, מה שלומך, מלי? איך המרגש? טוב מאוד, אני מרגישה נהדר. כן, איך המרגש? נורא נעים אצלכם, נורא ממוזג. כן, במיוחד בשבילך, טמפרטורה לדודות. איך המרגש? טחינה ודבש, אה? כן, נהדר. ספרי לנו אבל, מלי, איך תובל היה כשהוא היה צעיר? אוש, תובלי החמוד והמתוק שלי, באמת. מילדות, מילדות, כל חדר שאני נכנס אליו, החיוך הקטן הזה שלו, היה פשוט מאיר את החדר. אתם יודעים למה? כי את החיוך הזה הוא ירש מדודה שלו. זה חיוך? הייתי בטוח שאת בוכה הפוך. לא. זה חיוך זה. כן? כן. אני לא מבין איפה למעלה, לא חשוב. תובלי, הוא כזה ילד כישרוני, באמת, מילדות. מילדות הוא היה עומד על השולחן בסלון ועושה לנו הצגות, ואנחנו משתגעים, אתה יודע למה הוא כל כך מוכשר? למה, למה? בגלל שהוא קיבל את הגנים של הדודה שלו. אני באמת שחקנית מאוד מוכשרת. אם אני הייתי רוצה לעסוק בתחום המשחק, אני כבר מזמן הייתי כובשת את מדינת ישראל בקלות ואת הוליווד בכלל. לא צריך לכבוש, כן, אפשר בדרכי נועם. בחרת שלא. בחרתי שלא, אני באמת, אני פה רק בשביל תובלי שלי הקטן, אני, איך אומרים, נוסעת כלב. מה, אז את בטח בתור דודה שלו נוסעת איתו הרבה לחול, נהנית מההצלחה של הילד המוצלח, האחיין המוצלח. אנחנו נוסעים המון לחול ביחד, אם זה לצורפת, אם זה לניו יורק, אם זה להשקות, מכירים סלאבס, מסתובבים, נורא נורא כיף לנו ביחד. את אוהבת סלאבס? אני משוגעת על העניין הזה, לא אני, חס וחלילה, אני לא. את לא. אבל הייתי חולה. תראה, אם אני רק הייתי רוצה, בוא נספר לך סיפור. כשתובלי היה בן 13, אני לקחתי אותו לטיול בר מצווה, אנחנו נסענו לצורפת, והיינו שם בפריז. איפה? בפריז. פריז. כן, ושהסתכלנו שם על מגדל האייפל, היה כל כך עוצמתי, ואני חייכתי ככה לעצמי, ופתאום, משום מקום, קופץ עליי במאי הקולנוע המפורסם, קלוד ללוש, ואומר לי, גברת, אני לא יודע מי את, אבל את הכוכבת הבאה שלי, ואני אמרתי לו, לא, חביבי, אני פה רק בשביל האחיין. אור אז רק הורים לא בשבילך. לא, מסנבר לי נורא. איזה צניעות, איזה צניעות. אז תגידי, רציתי לשאול את שאלת מיליון הדולר באמת. בבקשה, אין ניתוחים, זה ככה. למה? לא, זאת שאלת אלף השקלים. אלף דולר, באמת. למה קוראים לתובל תובל? אני חייב להבין. באמת חיכיתי שישאלו אותי את השאלה הזאת. אז ככה, שתובל נולד, ההורים שלו הגיעו אליי ואמרו לי, מלי, אנחנו החלטנו לקרוא לוולד יובל. ואני אמרתי, אוי לי ואבוי לי. אני תפסתי את הראש ואמרתי להם, לא, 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 לא. בגלל שילד בשם יובל, לא הרגשתי שהולך לכבוש ככה את המדינה בכוכבות שלו, אני הרגשתי שצריך שם קצת יותר מיוחד. אתם לא מסכימים איתי? כן, יובל יש הרבה יובל. הרבה יובל ברחוב. זה שם יפה, אבל יש הרבה ממנו. אז מה עשינו? בגלל שנורא אהבנו את המצלול של השם יובל, ישבנו כל הלילה ככה סיור מוחות ואמרנו, רגע, אולי אובל, אמרנו לא, לא. אולי בובל, אמרנו לא. מה עם גובה, לא? הגענו לדובה, לא. בסוף... וכך כל האלף ב'. הגענו כבר לאות טף, כל כך התעייפנו, אמרנו יאללה, בוא נסגור על תובל ונלך לישון, חליק. איך היה השינה באותו ערב? ישנו טוב מאוד, בגלל שידענו שיש לנו פה איזה כוכב קטן שיפנק לנו את העתיד. וכל הכישרון מהדודה, אה? נכון מאוד. אז רוצה להגיד שבחירת השם היה חלק בכוכבות שלו. תראה, בעיניי 90% מהכוכבות של תובל היום היא השם שלו, השם שאני בחרתי לו. וה-10% הנוספים הם הגנים המוצלחים שאני העברתי לו. 10% זה לא כל כך הרבה. 10%? תשמע, זה מוציא מכלול לא רע בכלל. תראי, אני רוצה להגיד לך, אני קוראים לי ירמי, וזה סיפור די דומה. זה בעצם, השם של ירמי הוא ראשי תיבות. של... יושר. יושר. ריח בינוני מאוד. מותק, מותק מי לא מכיר? מותק מי לא מכיר וירושלים. נכון. שם זהב. כי הוא נולד בתל אביב. נכון. יפה. אבל עזבי, בוא לא נדבר עליי. מלי יקרה. באמת, את נורא יקרה. תודה לך, אוי, אתה מקסים. אני פשוט לא יכול כי יש לי דודה. אבל אנחנו מצאנו וחיפשנו טוב טוב טוב. באמת, גילינו שאת שחקנית לא קטנה בכלל, מצאנו קטע. כן. עוד יפה שלך. היא בורחת מאוד זקורים, אך האור מוצא אותה. הוא עוד יפה אחריה. די, אתה לא יכול לעשות לי את זה, נורא נבוכה עכשיו. ספר למה מצאנו. מצאנו קטע שלך, שהלכת ככה לבקר את האחיין שלך, תובל. נכון. וככה צילמו אותך קצת. אוי, אני לא מאמינה שיש לך את זה. כן, קטע קטן של הדודה מלי, עם תובל בצילומים, בוא נראה את זה. טוב, בוא נראה. תובלי,
כמה פעמים אני צריכה לבקש ממך לא לזרוק מגבות בחלל החדר? זה נראה לך בסדר? שאני כל היום סוחבת? זה נראה לך הגיוני שאני כל היום מרימה אחריך הכביסה? מה, אני העובדת שלך? תרים עכשיו את המגבת. נו, תריח אותה. מה אתה אומר? איך אתה אוהב את הסבון של דודה שלך? היא לא משוגעת. היום יום הולדת, היום יום הולדת, היי תובל יהוב שלנו, מזל טוב ל... תובלי, נכון שאני הדודה האהובה לך בעולם ואתה אוהב אותי יותר ממה שאתה אוהב את אמא ואת אבא ואת האחיות ואפילו את אליאנה, נכון? נכון. אז גם אני התקבלתי לתוכנית גלי. וואלה, וואלה. אוי, אני כולי נבוכה. כאילו הסדרה גליס תשונה למליס, על שמך מליס. אוי, איזה בידור. מליס, איזה בידור, אה? זה נורא מצחיק. את ממש מצטלמת יפה ונורא טבעית גם. תודה לך, וואו. כמה מחמאות, אני צריכה לבוא יותר. את מוזמנת אפילו פחות מהפעם הזאת. סתם, סתם, תמיד. איך את עם קציצות? בעולם ההפך. קציצות? אם אתה תטעם את הקציצות שלי, אתה לא תרצה לעזוב. וואלה, אני אהפוך להיות קציצה. מליס, זוכרת שאמרתי קודם? מליס. וואלה, כל קציצה שלך? טעימה. דודה מלי. נו, בוא נתקדם. טוב, טוב. טוב, טוב, בסדר. תגיד, ירמי, אפרופו קציצות, מה שלא, אמא שלך שמכינה קציצות טובות? שמכינה קציצות טובות? לא, התכוונתי שמכינה קציצות טובות. בשביל מה אני כל היום מסדרת פה, אלוהים? לא, מלי, לא נעים לי. לא, די, זה לא יכול להיות. לא, הוא קרא לי אמא שלי קציצה. לא, שמכינה קציצות טובות. לך לישון. בסדר. לך לישון. אז לגבי זה, כן, תבוא לי, זה בסדר, מלי, זה בסדר. אני לא יכולה, אני לא יכולה, אני כל היום על הרגליים, אני... מלי, הכל פה בסדר, מותר לבלגן. הכל בסדר. לגבי הקציצות של אמא שלי. כן, מה שלום אמא שלך? היא מכינה קציצות איומות ונוראיות. אוקיי. עכשיו, בכל שאר הדברים מצוינת, אני מאוד אוהבת אמא שלי. אבל אמרתי, אולי אפשר למצוא אמא אחרת שעושה קציצות טובות יותר. כי בכל זאת, אנחנו לא בוחרים את ההורים. נו, מי פה? מי פה? אולי דודה מלי פה, תהיה אמא שלך. אמא של ירמי? עם דודה גם אמא. אני לא בטוחה שאני רוצה להסתובב עם הגנים האלה סביבי. איזה גנים? לא יודע, אוקיי. טוב, טוב, אז אם לא מלי, אם לא מלי, בוא נראה אותך. אם לא מלי, מילי. נכון. אם לא מלי, מילי. אז ירמי, בוא נראה פרק חדש בסדרה שבה אתה ממשיך לחפש אמא מחליפה, והפעם בוא נגיד שזה פרק די מפתיע. יאללה, בוא נראה. אוקיי. שלום, וברוכים הבאים לפינה שלי. ירמי מחפש אמא. והיום נמצאת איתי אמא מאוד מיוחדת. שלום לך. שלום, ירמי. איך קוראים לך? שרית. אהלן, שרית. את מריחה נהדר. תודה רבה. מאוד חשוב לי באמאות, באמא שלי, שתריח טוב ותהיה חייכנית. ושרית כבר שניים מתוך שניים. את מי את יותר אוהבת? אותי או את אבא? אותך, ברור, איזו שאלה, ירמי. אני מאוד אוהב לאכול, במיוחד מאפים טריים ודגים מן הים. אבל אני אוהב עוד מאכלים. מה המאכל האהוב עליי? חביתה. את קרובה? את רוצה להיות יותר ספציפית? חביתת עין. חביתה עם דגים ומאפה קינמון. לפעמים אני לא מתנהג יפה. לרוב אני ילד טוב, אבל לפעמים אני ילד רע. אם אני לא אתנהג יפה, הכיצד תענישי אותי? שעה בלי טלוויזיה. למי אכפת מטלוויזיה כשיש טלפון חכם ואני יכול לעשות מה שאני רוצה בו ולגלוש, לגלוש אל העתיד? תשובה לא כל כך טובה, שרית, אני מצטער. והשאלה האחרונה, השאלה היא, שרית, איך קוראים לי? ירמוש. זה הכינוי האהוב עליי, שרית. תשובה מצוינת. תודה רבה. אבא, מה אתה עושה פה? למה אתה עם פאה? אתה עושה לי בושות. אופס. סליחה, ירמי. אני בעצם אבא של אור. אני קצת מבולבל. נתראה בפינה הבאה. אתה עדיין מבולבל? אני מבולבל.
תשמע, אירמי, אולי בפעם הבאה, בגלל שזו לא הייתה אימא, זה היה אבא של אור שמשתתף בתחרות שלנו של הילד הכי מצחיק במדינה, ואנחנו בקרוב נמשיך את התחרות הזאת. איך עבדו עליי, אני כזה סט אמין. לא נורא, אתה קצת פטי. אני יכולה להגיד משהו, אני יושבת כבר... מה לי? שלוש דקות אף אחד לא פונה אליי, אני מרגישה פה כאילו אני בשביל מה באתי. למבורגיני, את היית יכולה כבר ללכת. כן, לא, אבל אתם יודעים, בכל זאת יושבת אצלכם פה שחקנית מאוד מאוד מוכשרת, אתם לא מנצלים אותה, נורא חבל. צודקת. מה היית רוצה להראות לנו? קטע משחק, קטע שירה? מה היית רוצה? תראה, הכישרונות שלי לא ניתן אפילו למנות אותם, אבל אם אתם כבר שואלים, הייתי נורא שמחה לפצוח בשיר. אבל משהו ככה עכשווי, לא... בטח עכשווי, אני דודה מאוד מאוד עכשווית. כל מה שאני עושה הוא עכשווי. את צעירונת. אז טוב, אז בואי קחי את הבמה שלנו של התחרות. אוי, איזה התרגשות, רק אם אתם... בוודאי, מה זאת אומרת? את מוזמנת לשיר לנו. אבל אתם תצטרפו אליי בפזמון. בטח. בבקשה. בפריז. אמא זינה הפוכה לשנינו, ורק מתלונדת על החום. נו, איזה חום, מתי נלך שואלת? גרה בדירה סחורה, ממש מעל גשר השל. איזה יופי. מלי, זה היה בדיוק... מלי, כל הכבוד. בדיוק היה... אולי זה הדרן? כל הכבוד. ההדרן שלך הוא הדרן שתיקה. 1-2, 1-2. זה עובד? אוקיי, חברים. תודה. רוצים לראות עוד דודות מביכות כמו דודה של תובל? בדיוק בשביל זה, הכנו לכם את הסרטון הבא. אמהות ודודות מביכות ברשת האינטרנט. בואו נראה. תראו, מה השיטה שלי, אתם שואלים, לא להביך את עצמי? אני פשוט לא מצלם לא את אמא שלי ולא את דודה שלי אף פעם בווידאו, כי אי אפשר לדעת איך זה ייגמר. ואם אירמי היה איתנו ולא קושר אותי בתחרות, אני צודק. אני איתך, ואתה צודק. אמא, אני מצטער שגנבתי את הנייר טואלט מהבית, אבל הייתי חייב לעטוף את נאוריי, כי הוא לוהט היום והוא ממש חם לו, הוא מזיע. נכון. בכל אופן, תראה, אני מרגיש, נאוריי, שאני לא יכול לדחות יותר את הרגע שכולנו מחכים לו. אני רוצה כבר לקרוא לטום באום ולהמשיך בתחרות שלנו לחיפוש הילד הכי מצחיק בארץ. אוקיי, אבל רגע, קודם כל אנחנו נודה לדודה מלי, דודה של תובל, שפיר. די, תפסיק, אני לא יכולה, נורא מנבוכה. דודה מלי הגיעה אלינו, ואנחנו מאוד שמחים שבאת. תודה רבה שהזמנתם אותי. תודה רבה לכל המעריצים של תובלי ושלי, ובאמת, אני רוצה להודות גם לחברי האקדמיה שבחרו בנו. בכיף, תודה מלי. אני רוצה להודות גם לאסתי, על הסנדוויצ'ים הטובים. מלי, בואי תלמדי אותי להיות דודה במקום אחר. חפשו אותה באינסטגרם. אוקיי, טוב, אז תודה גם לשאול... גש לחדר שלך מיד! אוקיי, דש לטום באום. תודה לשאול מפינת הסלפי, לתחקיר האמיץ, ולאבא של אור לוי, שהוא אחד המתמודדים בתחרות הכי מצחיק בארץ, שהסכים להיות אמא שלי, ועכשיו אין טעם יותר לדחות את מה שעתיד לבוא. אני רוצה לקרוא לטום באום ולשתי מתמדות מצחיקות במיוחד, שינסו את כישרונם על הבמה כאן באולפן, תכינו את האפליקציה, כי בעוד רגע אתם תכריעו מי הוא הילד הכי מצחיק בארץ. מעברון, בבקשה. איפה תום באום? איפה תום באום? היי, מה שלומכם? מה העניינים? הוא יפה ומתוק, הוא יפה וגם מתוק.
אבל תצביעו לנו לתחרות מצחיקן השנה, ולא לטום באום, כי הוא יפה והוא חמוד. ולא לטום באום? אתה בעצם אמרת לא להצביע לי כרגע? תקשיב, הריב הזה הופך ללא טוב. זה לא ריב, זה ויכוח. הוויכוח. להצביע לי ורק לי, בסדר? טוב, אתה נראה נהדר היום. תודה רבה. מה קורה, התגעגעתם? היה קצת חופש, והנה אני חזרתי, עשיתי קאמבק, ואני רוצה לפתוח עם הודעה דרמטית במיוחד. אוי לא, התחילו לחפור בתל אביב את המנהרות של הרכבת התחתית, וכל החולדות יצאו החוצה והן רודפות אחרינו? כמעט. אוקיי. אבל לא, שימו לב חברים, היום השבוע האחרון של יולי. וגם... השבוע האחרון בתחרות שלנו הכי מצחיק בארץ. לייק על החיים, אני אומר כל פעם שאין מה להגיד. נכון. אז אני גאה לפתוח את הגמר הגדול של הכי מצחיק בארץ. עוד לא. זה קורה רק ביום רביעי. נכון. נכון, טוב. לא צריך לריב עם עצמך. בעוד יומיים יגיעו לכאן כל זוכי הגמר השבועי שלנו והתחרו על התואר הכי מצחיק בארץ. ועל הזכות הגדולה לככב בפינה משלהם ונדחפים. שלושה מצחיקנים כבר הבטיחו את מקומם בגמר, אבל יש רק עוד מקום אחד. היום ומחר נכיר לכם עוד ארבעה מתמודדים שינסו לעלות על הבמה ולקטוף את הכרטיס האחרון הגמר הגדול שיערך כאן ביום רביעי. אז אני מסכם את הפרטים החשובים. הגמר הגדול ברביעי, ארבעה מתמודדים, אחד מהם יצטרף עוד השבוע, והכי חשוב, מי שיכריע זה רק אתם. ההצבעה תערך כמובן באתר ערוץ הילדים ובאפליקציה המקום האמיתי. אוקיי, תשמע, אני הולך לבדוק אם הנייר טואלט הזה סבבה. אוקיי. ואני אחזור, אני אחזור. יאללה, גו. זה ייקח קצת זמן, אבל אני אחזור. בסדר? יופי. אוקיי. טוב, בסדר, מותק יצא. ואני אעשה... ירמי, מותק. ואני אעשה עוד פינה שולטת של, שימו לב, התגעגעתם. משטרת האינסטוש. אז תראו חברים, בשבועות האחרונים אתם מתייגים אותי במאות תמונות, והבחירה מאוד קשה, באמת. אבל אין מה לעשות, התפקיד מחייב, הקהל דורש והשיירה עוברת. אז בואו ניגש לעניין, ביקורת האינסטוש הרשמית של ישראל יוצאת לדרך. בואו נתחיל עם התמונה הראשונה. אוי, רון. איך את יודעת לגעת לי בנקודה מאוד רגישה? אין, המחווה ללנה דלריי עם הזרם פרחים על הראש תמיד עובדת עליי וקבלי רק על זה 5 באומים. והתמונה בעיקרון לא משהו אגב. תמונה שנייה. דניאל, מה זו התמונה המושלמת הזו? מה זה? הכל מושלם. באמת. אבל, תראה. אם אתה באמת צילמת את התמונה הזו, קבל 500 באומים, אבל לא נראה לי שאתה צילמת את התמונה הזו, ובגלל הספק, קבל 4 באומים בלבד. ותמונה השלישית, נולין. נולין, מה זה השם הזה? אין, אני חולה עלייך, א' כל רק בגלל השם שלך, ב' בגלל הפוזיציה, ג' הגרפיקה, הפוקוס, כל המהות של התמונה הזו בהחלט משעשעת, וקבלי על זה רק 4 באומים. לא רק, הרבה בעצם. אם גם אתם רוצים שהתמונות שלכם יככבו פה בשידור חי, כל מה שאתם צריכים לעשות זה להעלות תמונה פצצתית, לתייג משטרת האינסטוש, לתייג גם אותי, תום באום, להתכנס לעשות לייקים, לעקוב. אבל תקשיבו חברים, אני מודיע מראש, אין הנחות. אני חייב להיות נאמן לעצמי, נאמן למקצוע, תהיו מוכנים לביקורת נוקבת אמיתית, ולפעמים אפילו כואבת. אין מה לעשות. אינסטוש זה עניין רציני. באתי להגיד את המשפט שאני אוהב להגיד. לייק על החיים, תום, לייק על החיים, לייק על החיים, תום, לייק על הלייף. שמע, תום, אני חזרתי. תקשיב, אתה חזרת בדיוק בזמן, אתה יודע? לרגע של השיא של אחר הצהריים הזה. אתה נשמע כמו אחד שמדבר על שיא עכשיו. כן, אז אני רוצה להזמין את המתמודדות של היום. או, ברוך השם, אז בואו נזמין לכאן את הראשונה שתתמודד פה היום. היא מומחית בנפילות מצחיקות, היא עולה לכיתה ה' והיא חולמת להיות רקדנית. קבלו במחיאות כפיים סוערות את יעל גפן ברגר. שלום לך, יעל. שלום. טוב לראות אותה. בסדר. בואי, תרגישי בנוח. איזה חוזק. אוקיי, יעל הגיעה. ועכשיו, שימו לב, היא עולה לכיתה ה', היא חולמת להיות שחקנית והיא חולה לשחר חסון. קבלו את שחר קרני. היוש!
שלום, שבי, בבקשה. היא לא רוצה לתת לי. אוקיי, בוא נשב, אני אשב ביניכם בנות. כדי שלא ת... שלום, שלום. בואי שבי כאן. היה. בנות, אני ביניכן. בסדר? מישהי רוצה נייר טואלט? לא. קחי מתנה. מי שיזכה בתחרות הכי מצחיק בארץ, יזכה בנייר טואלט. טוב, בנות, בואו נדבר. מאיפה אתן ובנות כמה אתן? אני אתחיל. כן. קדימה. אוקיי, אני בת 10.5 ואני מהרצליה. בת 10.5 מהרצליה. אוקיי, איפה בהרצליה? נווה ישראל. נווה ישראל. אחלה שכונה. השכונה מהממת. אחלה שכונה. היא מנווה את ישראל. שחר, מאיפה את ובת כמה את? אני מחולון, בת 9.5. חולון, עיר הילדים. עיר האורות. עיר הילדים. האמת זאת באמת עיר הילדים. יש שם מוזיאון קומיקס. יש שם גם את המוזיאון שכולם לא מסתכלים, נכון? החושך. המוזיאון המדומיין. נכון. מוזיאון החושך. בחשיכה. בחשיכה. אני פעם הייתי שם והיה חשיכה. בוא נעתה, אם אני... לא לראות אותך, זה חבל לראות אותך בקושי. אתה מבין, זה פספוס. טוב, בנות, יעל, אפשר לשאול אותך, בבקשה, אם תרשי. כן. רק אם תרשי. מה הכי מצחיק אותך, וגם מי הכי מצחיק אותך? אוקיי. זה הכול. מי שהכי מצחיק אותי זה תום באום. מי? תום באום. אבל למי הצבעת בטקס נבחרי ילדים? תום באום. היא עשתה את טעות חייה. למה? כי היא צריכה להצביע נדחפים בתחרות הכי מצחיק בה. טוב, חברים, אני מבקש להפסיק את התוכנית. לא, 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 לא. רגע, אז יפה, תום הכי מצחיק אותה בכבוד. ומה... בקרוב תיפסק אגב, סוף השבוע. ומה הכי מצחיק אותך, כאילו? שתום היא עכשיו עם ה... גלגל ים. עם האבוב, אתה מבין? אין, אני קומי. אני באתי עם הקומיות, אני באתי מיישוב קומי. מקומי באת ולקומי תשוב. נכון. מה הכי מצחיק אותך ומי הכי מצחיק אותך? מי שהכי מצחיק אותי זה שחר חסון. כבוד. שהוא המתחרה הרשמי שלי בטקס ערוץ הילדים, בוא נודה בזה. בוא נצח. ומה שהכי מצחיק אותי זה... קחי את הזמן, הכל טוב, באמת. איך קוראים? מה? לא, בואי נחשוב רגע. שעכשיו אתה עושה עם הגלגל הזה... זה מצחיק אותך? כן. תודה. יפה, אז אם מצחיק אתכם שמגלגלים הבוב, אז תצביעו לתום באום בתחרות מצחיקה ב... או, תודה רבה. סתם תום זה באהבה, אתה יודע. לא, אז אתה לא יכול להגיד טעות, אתה מבין? אני אבכה אחר כך. לא, לא, לא. חס ושלום. בואו נמשיך בשאלון. כן, מה התחביבים שלכם חוץ מלהצחיק? ריקוד. שלי... אחת אחת. שלי זה ריקוד ושירה. יפה, ושלך זה ריקוד אמרת? ריקוד, שירה, ויש לי עוד אחד. ומה? שחייה. שחייה? אוי, זה טוב. את סוכנית, אה? כן. כמה בריכות את עושה? בריכות שש. שש בריכות. עוד עדיין. אני עושה יותר. את עושה יותר? טוב, זו לא תחרות שחייה, בנות. בואו נרגע. טוב, בנות, יש לנו שאלון קצר, שאלון הקיץ שלנו. אני אומר זה או זה, אתם עונות ישר, בסדר? ים או בריכה? בריכה. ליאור או תומר? שניהם. שניהם. תום באום מערוץ המיליון ותום באום מערוץ הילדים. תום באום מערוץ המיליון. יפה. האם אתם רוצות לקום מוקדם כל בוקר ולהספיק מלא דברים, או לקום ב-4 אחרי הצהריים? ב-4 אחרי הצהריים. לקום מוקדם. כפכפי אצבע או סנדלים? כפכפי אצבע. ברור. אוקיי, ושיעורי בית. בתחילת החופש נגמור עם זה, או לחכות עד היום האחרון ולשבת כל הלילה? בתחילת החופש. בתחילת החופש. יפה, איזה דור. רגע, יש את השאלה האהובה עליי, בננה או אבובים? מה? בננה. אבובים. אבובים. זמננו עבר. לא, הוא לא עבר. כן, הוא כן עבר. הוא לא עבר. אני מדבר עם עצמי. טוב, אני חושב שאפשר להתחיל. שאפשר להתחיל עם הקטעים, נכון? אתם מוכנות להתחיל? כן. אז הראשונה שתעלה על הבמה, הנהדרת שלנו זאת יהל. בואי תעלי על הבמה. שלך המון בהצלחה, מותק. שחר. המון המון בהצלחה. זו במה שבאמת גדולי האומה היו עליה, אני מקווה שאת מרגישה את רוח האומנים. אבל... בסדר? אז את מוכנה? כן. אוקיי, זה נחמד ונעים לי. אז ברגע שתום יגיד לך, תוכלי להתחיל. אוקיי, שימי לב, תתחילי. אני לא אעשה בדיחות, אני אעשה משהו אחר, קטע אחד על הבמה וקטע אחד על השטיח, ואני אתחיל מהבמה. יאללה. בכבוד. אוקיי. ועכשיו אני אתחיל בקטע השני. יאללה. יאללה.
את בסדר? כן, כן, ברור. אה, לא. זרוק לה את הגלגל הצלה. יעל? מה? בסדר? כן! נפילה. אוהו! צריך עוד נפילה, יש לך עוד 16 שניות, עוד נפילה. אז 14. הנה, אני אסתדר לקום לבד. את ממש סבבה, נכון? מה? את סבבה, את בסדר. כן, ברור שאני בסדר. עוד עוד אחת, עוד אחת, יש לך עוד אחת. זה מרתון נפילות, תקני אותי אם אני צועק. תודה רבה. כל הכבוד, את בסדר, זה לא נפצע כלום. תודה רבה ליעל, בואי תשבי פה, ושחר, תורך, לעלות, להצחיק. שחר! קרני! כן, כן, תודה. אני אספר שתי בדיחות. שתי בדיחות. שתי בדיחות. אני צריכה לשאול אתכם, תגידו לי, לאמא של דני שלושה ילדים, אברהם, יצחק ודני. יעקב. לא, דני. זה אמא של דני. ולשכני שלנו יש סבא. סבא חגג יום הולדת. הנכדים שלו הביאו לו מתנה, מטפלת. לאחר כמה ימים סבא התכופף, המטפלת אישרה אותו. התכופף, המטפלת אישרה אותו. ואז הנכדים שלו באו ושאלו אותו, סבא, איך המטפלת? הוא אמר נהדרת, רק שכל פעם שאני מתכופף, היא לא נותנת לי להופף. להפליץ. אוקיי. כן. תודה. יפה מאוד. תודה רבה לשחר, תודה רבה ליהל. בואו בנות, בואו תעמדו איתנו, בבקשה. בואו אלינו. בקדמת המצלמה. קדמת הבמה. יפה מאוד. אז קודם כל, אני נורא נהניתי שאמרתם שאני הכי מצחיק בארץ. לא, אתה לא. אוקיי, אז נמשיך. הייתם מצוינות. ושחר אפילו הקדימה את זמנה, ועשתה את הכל ב-40 שניות. באמת? כן. כל הכבוד. אלו היו שתי המתמודדות שלנו, יעל ושחר, ומעכשיו, הכל... בידיים שלכם, הצופים, כנסו לאתר ערוץ הילדים או לאפליקציה, והצביעו עבור מי שהכי הצחיקה אתכם. ההצבעה מתחילה עכשיו, ותמהרו, כי יש לכם רק כמה דקות להצביע, עד שתיסגר ההצבעה ונכריע מי תזכה בכרטיס הנחשף לגמר הגדול שלנו ביום רביעי. קדימה, צופים, הצביעו שקט, הצביעו בהמוניכם. באמת, תקריסו את האתר, תשתיקו את האפליקציה. ותשתקו אותה גם כן, ובזמן שהקהל בבית נוהר אל המחשבים. אני רוצה לשאול אתכם, אתם מכירות את הסדרה אהבה במרומים? כן. חולות עליה? אתם שקרות, אמרתם כן, קודם שלא. כן, ברור מאוד. תגידו, לא. אני רוצה שתגידו בבקשה, ועכשיו אנחנו נצפה בעוד פרק של אהבה במרומים. ועכשיו אנחנו נצפה בפרק של אהבה במרומים. אהבה במרומים, שיהיו אותה. אהבה במרומים, שנינו דומים, השקרים הרומים, אהבה במרומים. קלי, את זוכרת את הפעם הראשונה שהיינו ליד הצמח הזה? או, דונתן, אני זוכרת את התקופה הזאת. הייתי 30 קילו יותר. ואני הייתי 30 קילו פחות, ובכל זאת אהבנו. כן, אהבנו. בואי נזכר בימים ההם. תני לי את ידך. תן לי את ידך. תני לי את ידך. איך כל פעם שנפגשנו ליד העציץ, כל הגוף שלי התרגש. ואני הסמקתי עד כפות הרגליים. עליו. וואו, איזה פרק. אתה במתח? אני...
אטומי. אתה לא יכול לדבר מרוב שאתה בטח. אני לא מצליח לקרוא. דרך אגב, אם אתם רוצים להוריד את השיר אהבה במרומים שיצלצל בטלפון שלכם, אנחנו נדאג לזה. באפליקציית ערוץ ילדים אתם יכולים להוריד הכל. נכון, סתם. ואם פספסתם איזשהו פרק של אהבה במרומים, כנסו לאתר של הצעירים, אתר היוטיוב, שם, באתר ערוץ הילדים, מחכים לכם כל הפרקים, כל הפרקים של אהבה במרומים. בקרוב תום באום בהופעת אורח מותחת במיוחד. תום יגיד לכם את זה. לא נראה לי, אבל בסדר. טוב, חברים, ההצבעות בעיצומן, מוסרים לי באוזנייה שקרב צמוד מאוד. חברים, אז להצביע מי הולכת לנצח, יהל או שחר. בינתיים, ירמי, אני מציע שנראה קצת אנשים נופלים. מה אתה אומר? תום, מה שאתה מבקש אני עושה. רק תצביעו לנו בתחרות נבחרי ילדים. די כבר. בוא נראה את ה... די, תצביעו לי במצחיקן השנה. יאללה, מעברון. אתה כל הזמן מעלה את זה מחדש. תום, אתה יודע מה אני הולך לעשות שאני אחזור הביתה? לא, אבל בוא נראה במקום החמישי רקדן כושל במיוחד. יאללה, בוא נראה. נעים בכלל. לא נעים, לא נעים. טוב, אז בגלל שכל כך לא נעים, פשוט נעבור למקום הרביעי, והוא. איך לא קופצים על מכונית של גג? איך? על גג של מכונית. מה תגיד על זה, תום? אין מילים. במקום השלישי, מה קורה כשצלם פוגש סקייטבורד? איה. כן, זה היה נראה כואב. דרך אגב, יש לנו את החשיפה שלנו לתוכנית, יש לנו צלם עיוור בתוכנית, וככה הוא נהיה עיוור, זה היה המקרה. אבל בואו נעבור למקום השני, כי זה מה שנקרא דפוקים בראש. כמוך. כן, כן. אוי, תמי. אתם לא מבינים מה גיליתי, במיקרופון אין בטריה. זה לא עבד עוד עכשיו. אל תגלה להם, טוב. ובמקום הראשון, ככה לא קופצים לבריכה. יאו, הרדיקה! היי, הבנות חזרו! כל כך קופצניות ושמחות! יאו! ואתם נראות שאתם גם מסתדרות ממש טוב ביניכם, וזה בונוס לחיים. אז כמו שאמרנו... חברים, ההצבעה נסגרת עוד 3, 2, 1, זהו! אי אפשר להצביע יותר, אי אפשר! בזמן שההפקה משקללת את התוצאות ואת הנתונים, אני אשאל את ירמי... כמה פעמים הוא הצביע לי בסופה שבטקס נבחרי הילדים בהכי מצחיק בארץ. תראה, תום, אני אגיד לך את האמת. אני רציתי להצביע לך, אבל אני פשוט לא יכול, כי אני רוצה להצביע נדחפים. וחברים, אני רוצה להגיד לכם משהו. אני יודע שאנחנו נפסיד, אבל אם אנחנו נפסיד, אנחנו נהיה פה עוד 1,000 עונות. 1,000 עונות, אז כדאי שתצביעו לנו. תום, בקיצור, אני בעדך. בהכל. איש במולתו יחיה. מוסרים לי באוזניה שיש תוצאות. הופה, תינה ניי. איזו מעטפה יפה. איזו מעטפה יפייפייה. בנות, אתן בסדר, אתן מתוחות, אתן רגועות. כן, אבל שלי על 200. שחר, אם יעל תזכה, תפרגני לה ותשמחי בשבילה? כן. וההפך? כן. איזה יופי, לחיצת יד ספורטיבית ביניכם. כל הכבוד, היי. היי. עד את תשאלי את היום. טוב, אתם מוכנות, אתה מוכן? האמת שאני מוכן. כן. יש לנו זוכה, והיא... הזוכה היא... שחר! יאה! לא נורא, תביא חיבוק, לא נורא, לא נורא, באמת מצוינת. המרתון נפילות שלך היה הכי מצחיק שראיתי, באמת. ותמשיכי לרקוד ולהצחיק ולהיות מי שאת, את אדירה. תודה. אז תישארי איתנו רגע עד סוף התוכנית, וככה לאט לאט ניפרד פה ממה שהיה לנו היום. נכון. מחר יהיו פה עוד 2 מתמודדים מעולים, וגם מתוכם אתם תבחרו רק מנצח אחד. רק אחד מבין השניים יוכלו להצטרף לגמר שלנו, שיהיה כאן ביום רביעי.
מחר אחרי התוכנית בשעה 4 בדיוק נפתח הצבעה, ומי שינצח הוא זה שאתם תקבעו באתר ערוץ הילדים ובאפליקציה. ההצבעה תהיה פתוחה למשך שעה אחת בלבד, ואתם תקבעו מי יהיה המתמודד האחרון בגמר, יחד עם המנצחים השבועיים שלנו. נכון, אז בגמר כרגע מתמודדים עם בר וייסמן שניצחה בשבוע הראשון, אור לוי שניצח בשבוע השני, וירדן אהרון שניצח כאן בשבוע שעבר. מי יהיה המנצח של השבוע, השבוע שהתמודד מול שלושת המופלאים? אתם תקבעו מחר בהצבעה ב-4 אחר הצהריים. ומחר בנדחפים, דורון ביטון הקוריאה התארח באולפן. וגם אני חוזר עם משאל רחוב ספורטיבי במיוחד. ואחרינו, הבנים והבנות, מי יחזיק כף על מקל, מי ישחה הביתה, מי הבנים, מי הבנות, מי אני. בוא נחכה, בוא נראה, להתראות לכולם. ביי ביי. בוא נחגוג את החיים קצת, אה?